האם יש עניין לזרז את האכילה בליל הסדר כדי שלא ישנו התינוקות? אני מדייק בלשון של השאלה שלי. לזרז את האכילה. זאת אומרת, לרוץ עם ההגדה מיד שמתחילים, לא לתת פירושים, לא להאריך בזה, אלא פשוט לרוץ את ההגדה כדי להגיע לאוכל מהר. כותב השולחן ערוך מרן המחבר. מיד תקשיב, מיד תראה. מיד נראה. אני מצטט את הלשונות, לא יהיה לך ספקות. אומר מרן השולחן ערוך, מרן הבית יוסף, בסימן תע"ב, סעיף הראשון, יהיה שולחנו ערוך מבעוד יום כדי לאכול מיד, שתחשך. למה השולחן צריך להיות מוכן מבעוד יום? כדי שנוכל לאכול מיד כשתחשך. מפני שמצווה למהר ולאכול בשביל התינוקות שלא ישנו. הם יהיו רעבים אם לא יהיה להם אוכל מיד. מלשון השולחן ערוך משמע שיש עניין להזדרז כדי להגיע לאוכל כמה שיותר מוקדם. וזה דבר שהוא תמוע מאוד. הרי כל העניין שאתה צריך להזדרז, הנימוק של ההלכה, זה כדי לקיים את מצוות והגדת לבינך. מה זה והגדת לבינך? מה נשתנה? עבדים היינו וכולו, אבל זה המינימום. אם כל העניין זה להגיד עם הילדים את האגדה ולספר להם בסיפור יציאת מצרים והגדת לבינך, אז האוכל מתי בא? הוא בא בשולחן ערוך אחרי שגמרו את האגדה. אז מה שייך להגיד, ימהר שולחנו מבעוד יום כדי לאכול, כדי שלא ישנו התינוקות. הרי לא רוצים שהתינוקות לא ישנו כדי שהם יאכלו טוב בבטן שלהם, יאכלו טוב שולחן עורך. רוצים את זה כדי שיספרו יציאת מצרים. סיפור יציאת מצרים הוא לפני האוכל. זו שאלה פשוטה בלשון של מרן. השאלה הזאת כנראה הפריעה לרבי יוסף חיים סופר, בעל כף החיים, שלכן הוא פירש בלי לשאול את השאלה, אבל הוא פירש את המילים של השולחן ערוך כדי לאכול, אז הוא מסביר כדי להתחיל הסדר ולאכול מיד, והיא אכילת הכרפס שאוכלים מיד אחרי הקידוש. יש מצווה להתחיל את הסדר מהר ולאכול, אין הכוונה לשולחן עורך, אלא הכוונה היא לכרפס. לכרפס, שאתה תאכל מיד אחרי הקידוש. זה האוכל, זה התכוון מרן, הוא אומר, כשהוא כותב, יהיה שולחנו ערוך מבעוד יום כדי לאכול מיד כשתחשך. מה לאכול? לאכול כרפס. אבל זה לא כל כך מסתדר, הביטוי. אם מרן אומר, כדי לאכול, אנחנו יודעים שאין אכילה פחות מכזית. מילא לשיטת הרמב״ם, שכרפס אוכלים כזית, מילא. אז יש פה דין אכילה. אבל כשאנחנו את הכרפס אוכלים פחות מכזית ובכוונה, אז אם ככה, מה העניין של כדי להתחיל לאכול לסדר ולאכול, לאכול לא יכול להיות כרפס כי האכילה שלו פחותה מכזית. ובאמת המשנה ברורה על המילים האלה של מרן, כדי לאכול מיד, כותב מיד לאו דווקא. מרן לא התכוון כדי לאכול, והכוונה כדי שיהיה אפשר לו להתחיל הסדר תכף משתחשך ולא ישתאה. אין הכוונה שאנחנו מיד צריכים לאכול בתחילת הסדר, אלא הכוונה היא שאנחנו נתחיל את הסדר כמה שיותר מהר ולא נשתאה, כדי שהתינוקות לא ישתו. והוא מציין בשער הציון שהמקור שלו זה הגרז, הגאון רבי זלמן, הוא פשוט. מאיפה הוא לקח את המקור שלו, אה? עשיתי ערבית מיד בצאת הכוכבים. מיד ערבית בצאת הכוכבים, ומיד כאילו ללכת לעשות שולחן הסדר. אני אומר אפילו לאנשים שאפילו ריקודים של ושמחת בחגיך, שעושים כל יום טוב, אני מסופק אם זה דבר שהוא תקין. וגם שיחות ומראים וכאלה, מהר ללכת. 60 שניות. טוב, אני מאשר, טוב, בסדר. למה? הרבי כשהיה גומר תפילת ערבית, היה הולך, מסתובב בכמה סדרים כדי לראות שהכל מסודר, אז אתם תוכלו להסתובב כמה סיבובים ושמחת בחייך. טוב, הכוונה של המשנה ברורה למה שאומר מרן השולחן ערוך, המרן אדמו"ר הזקן, אדמו"ר הזקן בסימן תע"ב בסעיף הראשון אומר, מצווה למהר להתחיל הסדר
מצווה למהר להתחיל הסדר, הוא לא אומר מצווה להתחיל הסדר לאכול, הוא משמיט את המילים האלה. מצווה למהר להתחיל הסדר בשביל תינוקות שלא ישנו, והתורה אמרה והגדת לבינך ביום ההוא, להתחיל הסדר. אומר המשנה ברורה, גם מרן לא התכוון שזה בשביל אוכל. הוא לא התכוון שזה האוכל, אלא הוא התכוון בשביל הגדת לבינך. אז פה הלשון של יצא לפי זה, לפי איך שהמשנה ברורה למד, לפי איך שהאדמו"ר הזקן למד פשט בשולחן ערוך, שהלשון של מרן שכתב כדי לאכול זה לא לשון מדוקדקת, אלא הכוונה היא להתחיל את הסדר כמה שיותר מוקדם. האמת היא שאחד מהראשונים המהר"ל, אבי מנהגי אשכנז, כותב הוא ממהרים בכל היכולת לאכול בשביל שישאלו התינוקות. אז הוא כן כותב את הלשון של לאכול כמו שכתב מרן. אבל בדבריו של המהר"ל אנחנו היינו יכולים לפרש שהכוונה שלו תמהר להגיע אל האוכל כמה שיותר מהר, כדי שהתינוקות תשאלו מה נשתנה ולא תשתאה. מה שאין כן אצל מרן, לא יכלת לפרש את זה, כי מרן אמר כדי לאכול מיד שתחשך. הוא למד שהאכילה מיד שתחשך. הוא למד תמהר את האכילה, זאת אומרת תמהר את השולחן עורך כדי שהילדים לא ירדמו בהגדה של פסח. אמנם גם אדמו"ר הזקן שכתב שהמהירות צריכה להיות דווקא בעניין של להקדים את הסדר כמה שיותר מהר, גם האדמו"ר הזקן אנחנו מוצאים דבר תמוה לכאורה בסימן תנ"ח בסעיף הרביעי. הוא מדבר על ערב פסח שחל להיות בשבת. אז בדרך כלל את האפיית מצות יש מצווה לאפות בערב פסח, אבל אם חל שבת אז אופים אותה בלילה. ואם חל ערב פסח בשבת, נוהגים ללוש בערב שבת לפני, סליחה. ללוש? לפני, כן. לא כמו שאמרתי, כן. בערב שבת אחר חצות היום, ויש נוהגים ללוש במוצאי שבת, זאת אומרת בלילה. דהיינו בליל יום טוב, ונותנים טעם למנהגם, לפי שחביבה מצווה בשעתה, אז אנחנו עושים את המצות עכשיו שאנחנו הולכים לאכול אותם. אחרי צאת שבת. אומר השולחן ערוך ואין ראוי לנהוג כן, ופה הוא מכניס את המילים לאכול, לפי שצריך למהר האכילה בליל פסח מיד בכניסת הלילה, כדי שלא ישנו התינוקות, כמו שהתבהר בסימן תעפיין ב'. ואם יתעסק בתחילת הלילה בלישת המצות ואפייתם, בוודאי ישנו התינוקות. אז הנה כאן הוא גם אומר שהסיבה של המהירות זה כדי לאכול, צריך למהר את האכילה בליל פסח בתחילת הלילה. אבל כשמדייקים את הלשון שלו, אני חושב שיש הבדל מאוד מהותי בין לשון המחבר שכתב כדי לאכול מיד שתחשך, שזה אומר שאתה צריך לאכול מיד, לבין הלשון של האדמו"ר הזקן, למהר האכילה בליל הסדר מיד בכניסת הלילה, כלומר שהלאכול מדבר על הלמהר, תשתדל למהר להגיע לשולחן עורך כדי שהילדים לא ירדמו וישאלו מה נשתנה. מה שאין כן אצל מרן אי אפשר היה לפרש את זה. מסקנת הדברים היא כזו, אנחנו מיד שאנחנו מסיימים את ליל הסדר, את התפילת ערבית, וכמו שסיכמנו אחרי הריקודים של ושמחת בחגיך, אז יש לנו בזריזות גדולה להגיע הביתה, וכשמגיעים הביתה ובעזרת השם יש אורחים, אז אין הפשט שמתחילים לשאול, מה נשמע ואיך סגרת את המניות שם וזה, מה בסוף הלך שם ומה פה? שום דבר, לא מדברים שום דבר, מיד מסדרים את המצות, כהן לוי ישראל, ואצלנו עושים ישראל כהן לוי ילך, ומתחילים את הסדר מיד כדי שלא ישנו התינוקות. מה שהתכוון השולחן ערוך כדי למהר לאכול, אין הכוונה על הכרפס, אלא הכוונה היא שתמהר להתחיל את הסדר. מה שהתכוון האדמו"ר הזקן כדי לאכול, הכוונה היא תמהר שתגיע לשולחן עורך. וכאן אני רוצה לומר לכם שגם כשאתם נמצאים ויש לכם פירושים שנפלו לכם, או שקראתם במעם לועז או בספרים אחרים, ואתם רוצים להגיד פירושים בהגדה, תשמרו אותם לשולחן עורך. אל תגידו אותם תוך כדי. למה? תנו לאנשים קודם כל לאכול קצת מצה, קצת מרור, שירגעו אחר כך שולחן עורך, כי אחרת אתה בסוף נשאר לבד. והרבה אנשים מספרים לי
ששני הכוסות האחרים, הילדים כבר לא נמצאים. הכוסות של ברכת המזון ושהלל. ואם תגיד ברכת המזון עוד בדוחק נשארים, אבל ההלל כבר, ההלל במקום נרצח, נרצח. נעלם ההלל, נעלם. אין הלל, אין כוס רביעית. למה הם נופלים על האף? כי כשמותחים, מותחים יותר מדי, זה קשה. אז מצווה גדולה למהר, כדי להספיק, כדי שהתינוקות לא ישנו.